אנחנו השקענו בקרקע בסביבות ה-225,000 שקל. מאז אנחנו פה ושם, פעם בשנתיים, שנה, אנחנו נזכרים לבדוק מה קורה עם זה. אנחנו מבינים שהיום זה עולה בסביבות ה-400,000-450,000. מכיוון שאנחנו עוד לא זקוקים לכסף, אנחנו משאירים את ההשקעה שם. היתרון הוא שזה קרקע פרטי, אנחנו לא תלויים באנשים אחרים, בתהליכים ארוכים. חשבנו שזאת ההשקעה הכי טובה, סולידית, לא מתעסקים בזה יותר מדי. האמנו שזה ייתן תשואה טובה לעתיד, או אם היה לנו יותר כסף, בטח היינו משקיעים בקרקעות נוספות. בארץ נראה לי שזאת ההשקעה הכי טובה שיכולה להיות. אם לא לנו, בטוח זה יישאר לילדים. אף אחד לא יפסיד עד עכשיו מקניית קרקעות, רק מרוויחים מזה. עם הרווחים שנקבל מההשקעה, אנחנו נרכוש קרקעות נוספות. אנחנו מאוד מאמינים בהשקעה בנדלן. אנחנו מבינים שהקרקעות בישראל הולכות ואוזלות. האוכלוסייה הולכת ומכפילה את עצמה במהלך השנים. ולכן כדאי להזדרז ולרכוש קרקע, כל עוד זה אפשרי.